בעזרת השם לכל הצדיקים והצדיקות שקיבלו על עצמם בשעת המנחה ללבוש את השק. הזכות הזאת היא זכות עצומה וגדולה ביותר. וידוע מה שרבותינו הקדושים אומרים, שמתי שאדם לובש שק על הבשר שלו, על האור שלו, שום צרה ושום בעיה ושום נזק ושום דבר רע לא יכול לקרוא לו. וודאי בעשרה בטבת, שזה זמן קשה לעם ישראל, שצמים על חורבן בית ראשון, על המצור שהיה בבית ראשון בעשרה בטבת, אפילו שנבנה בית שני, עדיין עם ישראל צמים על עשרה בטבת, שזה זמן של החורבן הראשון, ששם נזרעו זרעי הפורענות של שנאת חינם בעם ישראל בעשרה בטבת בבית ראשון. ועל הצום הזה זמן של עצב וצער וכפרת אבונות גדולה וחיזוק ודבקות בהקדוש ברוך הוא עצומה. ודאי ש-22 אלף מעם ישראל שלובשים שק, זה עושה חזקה בעם ישראל, והכוח הזה כוח גדול. וכל מי שיש לו חלק בזכות העצומה הזו ללבוש שק בשעת המנחה, או ללבוש שק בשעות היום לפחות שעה, לקחת את זה על כפרת אבונות, על כפרה להקדוש ברוך הוא של השכינה שנמצאת בצער, והקדוש ברוך הוא נמצא בצער על חורבן הבית, וכפרת אבונות על האבונות שלנו, הדבר הזה גורם למיתוק הדינים גדול ולישועה גדולה ולהצלחה גדולה. הקדוש ברוך הוא יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. וכל מי שידו בדבר הגדול הזה, במצווה הגדולה הזו, הקדוש ברוך הוא יושיע אותו ויברך אותו. יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, ונזכה כולנו לגאולה ולישועה בקרוב. בשורות טובות והצלחה מרובה.